מבחוץ זה נראה כמו סיפור הצלחה נוצץ, מסע שורשים. הרב שרון שלום לדוגמה, דוקטור והוגה דעות, רב של קהילה אשכנזית בקריית גת, חוזר לבקר באזור גונדר, במקום שנשאר בדיוק כמו שהוא גדל כילד רועה צאן. שאני רואה אותם, אז אני רואה את עצמי. כן, בטח. בדיוק בית כזה, בשביל כזה. עורכת הדין רינה איילין גורליק, עורכת דין מצטיינת, מייצגת את משפחת סלומון טקה, באה לראות את בית הספר שאימא שלה הקימה בכפר בנקר. אני הסוג של חננה, אבל במובן הלימודי וההנאה מלמידה וההישגיות. והנה דוקטור יוני ראובן, רופא אף אוזן גרון, בא לראות את בנקר, את הבית ההרוס שממנו יצא אבא שלו, אקטיביסט, מורה ומחנך. זה אין כל כך כפר, יש יותר בית קברות. הבית הזה הוא הבית שלי. וכמובן בלייני זבדה, השגרירה שלנו באתיופיה, 5 שנים בתפקיד, סוגרת מעגל באמבובר, מקום שבו שאבה מים ורצה יחפה. אני הייתי ככה, באמת. אנחנו מיד מתמלאים בגאווה בעוצמתה המוסרית של מדינת ישראל, בתעוזת הצבא, ביפי הבלורית והתואר שהצילו את אחינו העובדים מאפריקה הנחשלת. אבל זה מתעלם מהאמת המורכבת, הקשה והצורבת של הסיפור. זה הבית שבו נולדת? ככה אומרים. ההתרגשות לחזור למקום שבו היא נולדה ואותו היא עזבה בגיל 4 מעולה בכאב על כך שלמרות שהיא הצטיינה בהכל, היא תמיד עורכת הדין האתיופית, השחורה. זו תחושה שמשותפת לכל העדים השקופים של המסע הזה, מוצלחים ככל שיהיו. ולא רק הם שקופים, גם הסיפור האמיתי. סיפור הבית הישראל הוא כמו משחקי הכיף. זה מלא אקטיביסטים, זה מלא גיבורים. אבא של יוני, מורה באורט, יצר קשר עם ארגון יהודי שלחץ על מדינת ישראל להעלות את יהודי אתיופיה, אחרת הוא יפיץ שזו מדינה גזענית שלא רוצה שחורים. הוא העלה יהודים מכאן, תוך שהוא מכריח את הממסד הישראלי להצטרף אליו, ולא להפך. הוא מבלה 9 חודשים של חקירות לסירוגין, לטובתו וגם לרעתו. המצב שלו יהיו אנשים שאכפת להם מזה שהוא נעצר. הלחץ עבד, מי שיזם את העלייה אלה יהודי אתיופיה עצמם, ברגל, לבד, בסבל, בהקרבה. ישראל הצטרפה למאמץ מאוחר מאוד, לפעמים מאוחר מדי. רובם לא עזבו בגלל רדיפה או לחץ או רעב. חוויית הילדות שלהם מספרת סיפור אחר, משפחתי, שלם, מאושר. החינוך, כיבוד הורים ולהיות בן אדם, זה מה שלמדתי בבית הזה. השגרירה זביידה היא אישיות בפני עצמה באתיופיה. היא מוזמנת לאירועים למרות שהיא לשעבר, והיא הכתובת לכל עניין שקשור לישראל. קשה להמעיט בעוצמת המסע הזה כאשר היא עולה ברגל בהר לבקתת הבוץ שבה גדלה ואז מתפרקת. אני רוצה לצאת. הבכי הוא על הזיכרון וגם על סגירת המעגל. זה דבר בלתי נתפס לכם, אבל לי זה המציאות, זה אמיתי, זו אני שהייתי פה, נולדתי בבית הזה. ההורים שלה וגם של האחרים העדיפו לשתוק ולבלוע את ההשפלות לבד, את התפרקות המשפחה מול ישראל המחוספסת והמודרנית. פתאום כאן בגונדר הם מדברים, ואז מתגלים גם הקשרים. אסר יאיה, זה אסרס יאיה. אבל היא בעצם אחות של סבא שלי. ולי זה אחות של... כן, אחות של סבא. בסדר. אחות של סבא דו צדדי. יוני ראובן, הרופא, מגלה פתאום שעורכת הדין, רינה, הייתה איתו בכלל בגן. איזה חמוד, לא ארוכה. יש לי תמונות מהגן. החוויה של אפריקה מבלבלת מאוד, כי זה מסע שורשים לא רק ליהודים יוצאי אתיופיה, אלא ליהדות עצמה, בלי כיפה וציצית ושטריימל. כאן השתמרה יהדות גולמית שישראל עדיין מתקשה להקל. זה סוג של פארק היורה, שבעצם היא הייתה מנותקת מהעולם היהודי, נקרא לזה במרכאות הנורמטיבי. עכשיו, מאוד צריך להיזהר כשאנחנו אומרים מנותקת, בסדר? משום שהשאלה היא מי היה מנותק. והנה דוגמה טובה, חג הסיגד. לא מקדש הר אחד, מקום אחד, אלא כל הר. העיקר שתהיה התכנסות ותפילה והתרוממות רוח. זה מקום קדוש.
מה קורה במקום הקדוש הזה? חוגגים את חג הסיגד. זו זכות גדולה מאוד שנמצאים פה כולנו מכל העולם. זה נס, זה באמת נס. זה גם נס וגם חלק מהבעיה, כי יהודי אתיופיה הם מראה לעצמנו, ליהדות ולישראליות. האם יש לנו את שאר הרוח לקבל צבע אחר, סיפור אחר, גוון אחר, או שגדר הפחד והזהות שלנו הפכה גבוהה מדי?